ישוע סיפר משל נוסף. הפעם היה משל מכוון אל הגאוותנים, החושבים את עצמם לצדיקים גמורים ומזלזלים באחרים. שני אנשים באו להתפלל בבית המקדש. האחד היה פרוש, והשני היה גובה מכס. הפרוש, הגאה, התפלל כך: אני מודה לך אלוהים על שאיני חוטא ככל האחרים, כמו גובה המכס הזה העומד כאן במקדש. מעולם לא רימיתי, לא עשקתי ולא נאפתי. אני צם פעמיים בשבוע ונותן לך אלוהים מעשר מכל רווחי. לעומתו המוכס הרמאי, שעמד במרחק מה, לא העז להרים את עיניו כשהתפלל, אלא היכה על חזהו בחרתה וקרא: אלוהים, סלח לי, רחם על חוטא שכמוני. אני אומר לכם, גובה המכס ההוא הלך לביתו נקי מחטא, ולא כן הפרוש. כי מי שמכבד את עצמו יושפל, ומי שמשפיל את עצמו יכובד. יום אחד הביאו כמה אמהות את ילדיהן אל ישוע כדי שיברך אותם, אבל התלמידים לא הניחו להם לגשת אליו. ישוע קרא אליו את התלמידים ואמר: תנו לילדים לבוא אליי ואל תמנעו מהם, כי לכאלה שייכת מלכות האלוהים. אני אומר לכם, מי שלא מקבל את מלכות האלוהים כמו ילד, לא יוכל להיכנס אליה. איש מכובד אחד שאל את ישוע: רבי הטוב, מה עליי לעשות כדי לזכות בחיי נצח? מדוע אתה קורא לי טוב? שאל ישוע. רק אלוהים טוב. אך בתשובה לשאלתך, הרי אתה מכיר את המצוות: לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך עד שקר, כבד את אביך ואת אמך. את כל המצוות האלה אני שומר מילדותי, השיב האיש. עליך לעשות עוד דבר אחד, אמר לו ישוע: מכור את כל מה שיש לך ותן את הכסף לעניים. כך תאגור לך אוצר בשמיים. אחר כך, בוא אחריי. כאשר שמע איש את דברי ישוע, הלך משם בצער רב, כי היה עשיר מאוד. ישוע ליווה בעיניו את האיש ואמר לתלמידיו: לאדם עשיר קשה מאוד להיכנס למלכות האלוהים. קל יותר לגמל לעבור דרך חור המחט מאשר לאיש עשיר להיכנס למלכות האלוהים. אם כל כך קשה להיכנס למלכות האלוהים, מי אם כן יוכל להיוושע? שאלו השומעים. השיב להם ישוע: אלוהים יכול לעשות את מה שבני אדם אינם יכולים. אנחנו עזבנו הכל והלכנו אחריך, אמר פטרוס לישוע. כן, השיב ישוע, וכל מי שעזב את ביתו, אשתו, אחיו, הוריו או ילדיו למען מלכות האלוהים, יקבל בתמורה כפל כפליים בעולם הזה וחיי נצח בעולם הבא. ישוע קיבץ סביבו את 12 תלמידה ואמר: כידוע לכם, אנחנו הולכים עכשיו לירושלים. כשנגיע לשם, יתקיים כל מה שהנביאים אמרו על בן האדם. ימסרו אותו לידי הגויים, אשר יתעללו בו, ילעגו לו, ירקו בפניו, יצליפו עליו בשוטים וימיתו אותו. אבל ביום השלישי יקום לתחייה. התלמידים לא הבינו את דבריו, שהיו סתומים עבורם. בהתקרבן ליריחו, ישב עיוור אחד בצד הדרך וקיבץ נדבות. קולות האנשים הרבים שעברו על פניו עוררו את סקרנותו, ולכן שאל מה מתרחש כאן. ישוע מנצרת עובר לפניך, השיבו לו. מי ששמע זאת העיוור החל לצעוק: ישוע בן דוד, רחם עליי. האנשים שהלכו לפני ישוע גערו בעיוור וניסו להשתיקו, אך ללא הצלחה. צעקותיו הלכו וגברו: בן דוד, רחם עליי. ישוע עצר וציווה: הביאו אליי את האיש. כשהתקרב אליו העיוור, שאל אותו ישוע:
מה אתה רוצה שאעשה למענך? אדוני, אני רוצה לראות, התחנן העיוור. ראייתך ניתנה לך, השיב ישוע. אמונתך ריפאה אותך. מיד שבה אליו ראייתו, והוא הלך אחרי ישוע, מהלל ומשבח את האלוהים. גם שאר האנשים שראו את הפלא היללו ושיבחו את האלוהים.